היי כולם, איתכם נמצאת ונילה קורן וסטרוברי קורן. והיום אתם נמצאים איתנו בערוץ החדש שלנו, קוואי ווייל, שבו נעשה תוכן ממש מגניב של גיימינג ובלוגים. מי שאמר שבנות לא אוהבות משחקי מחשב, טעה. טעה, שניהם ביחד. אבל מי שאמר שבנות אוהבות לוויתנים חמודים, צודק. האמת שלא, הוא טעה, רק אנחנו. אז ג'אז הנדס. אז בקיצור, ברוכים הבאים לערוץ שלנו, יהיה פה הרבה בלוגים, הרבה פינות מגניבות, והרבה משחקים מוזרים, והכי חשוב, יהיה פה חדי קרן, והרבה פיצוצים. אוקיי, אז תעשו לייק, סובסקרייב, ונעלה את הוידאו הראשון שלנו היום, כן, היום, לא מחר, היום, עם אורח מיוחד. מאוד מיוחד. אז כאן הייתה סטרוברי קורן וונילה קורן. נתראה בפרק הבא של קוואי ווייל.